אוקיי, כן, רואים את המצגת שלי? כן. בסדר, אז ערב טוב לכולם. הערב אתם מקבלים שני ויקיפדים בכרטיס אחד. אני אתחיל בהצגה של הבוטים השונים שישנם בויקיפדיה העברית, עם המטרות השונות שלהם, ואחר כך אסף ימשיך עם ידע הרבה יותר רחב ומעמיק על איך עושים את הדברים האלה. אסף הוא אחד ממפעילי הבוטים הבולטים בויקיפדיה העברית. אני רק צופה בבוטים, אז בוודאי יש לו דברים מעניינים לומר. אוקיי, אז נתחיל עם החלק שלי. קודם כל, מה זה בוט? למי שאולי עוד לא יודע. בוט זה תוכנה שפועלת באופן אוטומטי ומבצעת פעולות שגרתיות במקום האדם. זאת אומרת, אנחנו רגילים שבויקיפדיה, הויקיפדים יושבים ומשנים ערכים או מוסיפים ערכים וכל הפעולות הרגילות, אבל בוט בעצם מתנהג כמו ויקיפד. הוא עושה פעולות שבדרך כלל עושה אותן אדם, וכמובן, כיוון שזה תוכנה, אז הזריזות שלה הרבה יותר גדולה משל האדם, היא מסוגלת לטפל בכמות הרבה יותר גדולה של ערכות. בנוסף לתוכנה שפועלת באופן אוטומטי לחלוטין, יש גם תוכנה שפועלת באופן חצי אוטומטי, כלומר, היא עושה חלק מהעבודה, אבל נותנת לאדם לבצע את הגמר של העבודה. זאת אומרת, עדיין יש כאן בקרה אנושית לפני שהפעולה מתבצעת. למה צריך בכלל בוטים בויקיפדיה? למעשה, יש משימות ש... אני לא רואה איך היינו מתמודדים איתן בלי בוטים, כי אם ניקח את ויקיפדיה העברית עם יותר מרבע מיליון ערכים, מה קורה כשיש משימה שצריך לקרוא את כל רבע מיליון הערכים האלה כדי להתמודד איתן? זה ברור שזה לחלוטין מעבר לכוחו של אדם, אפילו מעבר לכוחם של... הרבה מאוד בני אדם לעבור על רבע מיליון ערכים, וכמובן שבויקיפדיות בשפות אחרות, שהמספרים גדולים יותר, הבעיה הזאת מחמירה עוד יותר. אז דוגמה כבר עכשיו למשימה מהסוג הזה, אתם אולי שואלים את עצמכם, איפה יש מצב שצריך לקרוא את כל רבע מיליון הערכים? אז הנה, לפני איזה שנה או שנתיים, האקדמיה ללשון העברית שינתה את כללי הכתיב המלא. ובכל מיני מילים שעד עכשיו הכלל היה שצריך לכתוב אותן בצורה מסוימת, מעכשיו צריך לכתוב אותן בצורה אחרת. כיוון שאנחנו צייתנים, בדרך כלל, לא תמיד, אבל בדרך כלל מצייתים להחלטות האקדמיה. סליחה שאני קוטע אותך, דוד. כן. קצת יש רעשי רקע או משהו, לא שומעים כל כך טוב, וגם אנשים יתלוננו בצ'אט. אוי, זה תמיד, תמיד מתלוננים את זה אצלי, ואני עדיין לא מצאתי פתרון לבעיה, וכל הטריקים שלי לא עוזרים. אז ננסה לחיות עם זה, כי באמת אני לא יודע למה. נתנו לי את התלונה הזאת גם במצגות קודמות, אני ניסיתי לקחת כעת את המחשב הכי משוכלל שיש לי, בתקווה שזה יעזור. אז אני מקווה שתחזיקו מעמד. אך לבקש מכולם לחבות את לעבור למיוט, אחרת זה לא יעבוד. זה גיטית יכולה להמיוט את כולם, חוץ מאשר אותי ואת אסף. דוד, אולי ננסה, אולי תנסה להתקרב קצת למיקרופון, אולי זה יעבוד, ובאמת הרעשי רקע אנחנו מכירים אותם מהרצאות קודמות, מי שהיה פה. נכון. אוקיי, אז הנה אני עכשיו קצת יותר קרוב למיקרופון, ו...
ונראה איך זה ילך. אוקיי, אז אמרתי, דוגמה, שינו את כללי השפה העברית, צריך עכשיו לקרוא את כל הערכים ולהתאים אותם לכללים החדשים. אוקיי, עכשיו, מעבר לזה, יש עוד כמה מטרות של, של הבוטים. יצירת אחידות, אנחנו עוד נראה איך אנחנו מגיעים למטרה הזאת, אבל קודם כל, מבחינת הצורך, ויקיפדיה נכתבת על ידי מאות, ואם מסתכלים על תקופה ארוכה, אפילו אלפים של, של כותבים, ברור שכל אחד יש לו את הסגנון שלו, את השפה שלו, את הצורה שלו כותב, ומבחינת הקוראים הם לא רוצים לראות ערב רב של סגנונות, אלא חשוב להראות להם סגנון אחיד ככל האפשר. זה אחד הדברים שהבוטים עושים. יש גם כל מיני ענייני תחזוקה, הדוגמה שנתתי קודם של האקדמיה ללשון העברית, דוגמה אחת, אבל יש עוד כל מיני דוגמאות ש, שנפגוש בהמשך. אז נתחיל עם בוטים שעוסקים בשיפור האיכות של ערכים. יש אחד הבוטים הכי ותיקים בוויקיפדיה, אולי הוותיק מכולם, זה בוט ההחלפות, שמטפל בהאחדה של כתיב, של מילים, ובתיקון שגיאות כתיב נפוצות. יש לו כבר יותר מ-1,100 החלפות, כלומר מילים שהוא יודע אם כתבו אותן בצורה מסוימת, צריך לכתוב אותן בצורה אחרת. למשל, המילה פיסיקה, פעם נהגו לכתוב בעברית פיסיקה ומוסיקה ומוסיאון. למה כתבו את זה? כי זה מה שבן גוריון אהב. אבל כיוון שאנחנו כבר לא כפופים לרצונות הלשוניים של בן גוריון, היו עוד כמה רעיונות בתחום הזה, אז כרגע אנחנו נוהגים לכתוב פיזיקה ומוזיקה ומוזיאון, אבל כאשר אנשים עוד כותבים בצורה הישנה, אז הבוט אוטומטית מעביר אותם לצורה החדשה. כשאחד המאפיינים של הבוט הזה, בעצם יש כאן שני מרכיבים, מתכנת שכתב את הבוט והקהל הגדול של הוויקיפדים שמאלף את הבוט. כלומר, מלמד אותו איזה החלפות ראוי לעשות ואיזה אולי לא ראוי לעשות. וכמו שאתם רואים, יש לנו כבר אוסף של 1,100 החלפות, והוא הולך וגדל כל הזמן. יש בוטים להגהה של ערכים, הבוט שקרוי שתי שקל, משום מה קשה לי להגיד את זה, זאת אומרת, את הצירוף הזה, אבל אני הבאתי אותו לוויקיפדיה, אז אין לי מה לעשות, אבל אין לי על מי להתלונן, אלא על עצמי. בוט שתי שקל מאתר צירופים חשודים בחוסר התאמה של מספר למין, שכמובן הדוגמה הנפוצה זה הצירוף שתי שקל או שתי שקלים, שכמובן צריך להיות שני שקלים. ומתברר שזה נושא שדוברי עברית רבים טועים בו, גם דוברים מאוד מאוד מנוסים. אז מה שהבוט עושה, הוא באמת עובר, וכשהוא מגלה חוסר התאמה בין מספר למין, אז הוא מצביע על כך. אנחנו, בניגוד לבוט הקודם, בוט החלפות, שיש לו יד חופשית, הוא מתקן בעצמו כל תיקון שהוא מוצא לנכון, הרי שבוט שתי שקל הוא רק מצביע על הבעיות, הוא אומר, הנה כאן יש צירוף חשוד, וצריך אדם שיעשה את התיקון אחרי שהוא השתכנע שהצירוף אכן חשוב, ואני יכול להגיד שנדירים המקרים שהבוט מציג
המצאה לא נכונה, אבל דוגמה שאני זוכר, באיזשהו ערך הופיע הביטוי זקן ושבע ימים, אבל הבוט לא שם לב שזה סין שמאלית, הוא חשב שזה שבע ימים, הוא אמר, כמובן צריך להיות שבעה ימים, אבל זה כמובן תופעה וחריגה למדי. כן, עלתה כאן השאלה איך הבוט יודע במה מדובר, אסף נתן את התשובה HSL, אני מקווה שבהמשך אסף ירחיב באמת על המילון הזה, שהוא לא יצירה של ויקיפדיה, אבל ויקיפדיה נהנית ממנו. אוקיי, כן, הנה כאן אפשר לראות דוגמאות של הבוט, שהוא אומר, הנה בערך יחידת נהיגה מקצועית, כתוב חמש צוותים, כן, אני כתוב כאן צוותים, חמש צוותים או שתי צוותים, שזה כמובן שגיאות לשוניות, או כאן, דוגמה נוספת, ארונות, בערך אני אוהב כבר על ארבעת ארונות, כשהנכון זה ארבע ארונות. כך שהוא יודע לזהות יפה מאוד טעויות, לא תמיד במאה אחוז, אבל ברמת המינות מאוד מאוד גבוהה. הבוט הנוסף, תיקון תקלות בקליק, זה בוט שאסף יצר, אז אני אשאיר לו אחר כך לתאר את הבוט, אבל כאן אתם יכולים לראות דוגמה, גם בדומה לבוט הקודם, הוא מציע איזשהו מילה שזקוקה לתיקון, והטכניקת התיקון היא מאוד, מאוד ידידותית למשתמש. עוד בוט מאוד טכני, זה בוט סדר הפרקים. זאת אומרת, בערך בוויקיפדיה אנחנו מצפים שהפרקים שבסוף הערך יופיעו בסדר קבוע. ראו גם אחר כך לפרק לקריאה נוספת, אחר כך הפרק לכישורים חיצוניים, ובסוף הפרק להערות שוליים. זה סדר הפרקים שנקבע בוויקיפדיה. לא כל עורך בוויקיפדיה יודע את הכלל הזה, אז פה ושם נוצרים ערכים עם סדר פרקים אחר, והבוט עושה סדר בדברים האלה, כלומר, מביא את הדברים לסדר הקבוע והנכון, שזה כמובן חשוב לקורא שירגיש שהוא עובר מערך לערך שהוא נמצא באותה, על אותה קרקע בטוחה שמוכרת לו. שזה, שוב, הנושא של החידות מאוד מאוד חשוב לתת אותו כדי שלקורא יהיה כאן שהוא קורא את הערכים. יש גם בוטים עד הוק, עד עכשיו אני תיארתי בוטים קבועים, כאלה שכל אחד מהם עובד באופן תקופתי, מדי שבוע, מדי חודש, אבל יש גם בוטים חד פעמיים. נתתי כאן דוגמה, תיקון כישורים. זה אחת הבעיות הכי גדולות שישנן באינטרנט בכלל, אבל בוויקיפדיה במיוחד אנחנו סובלים ממנה, ש כתובות של דפים משתנות ללא הרף. יש דפים שפשוט מרחקים, זה עניין עבוד, אבל בהרבה מאוד מקרים איזשהו אתר אינטרנט קנה תוכנה חדשה לניהול התוכן, ובתוכנה החדשה יש כללים חדשים לכתובת של הדפים, וכך כל הדפים שקודם קישרנו עליהם הפסיקו מוצגים. אז לפעמים אפשר למצוא איזשהו קשר בין הכתובת הישנה לכתובת החדשה, זה כשבאמת האנשים שעשו את השינוי ניסו לשמר באיזשהו אופן את הידע, ואז צריך בוט שמיישר את הקו. אז זה בהחלט בוט שכל פעם חד פעמי, כי אחרי שהוא עשה את עבודתו,
זה כבר לא יחזור יותר, אבל זה סוג נוסף של בוטים שיש. ויש לו אוטומט שהוא לא ממש בוט, אבל הוא מאותה משפחה, אז לכן אני אציג אותו. הכפתור בדיקה, כשאתם מסיימים עריכה של ערך, אתם יכולים, לפני שאתם לוחצים על הכפתור פרסום השינויים, ללחוץ על הכפתור בדיקה, ואז הבוט קורא את כל הערך ומציע שלל הצעות לשיפורים, ששוב נותנים לאדם לקרוא את ההצעות האלה ולתקן את הערך בהתאם להצעות, אם הוא רוצה לנכון לקבל אותן. כן, אני רואה כאן שאלה, האם כאשר ערך עולה למרחב הערכים, הבוט נכנס למיד לפעולה? לא, הבוט לא זריז עד כדי כך, אבל כמו שאמרתי, הבוטים האלה מופעלים באופן תקופתי. נניח בוט ההחלפות מופעל באופן סביר בכל תחילת חודש. אם תסתכלו בשינויים אחרונים באחד בחודש, מה שנקרא בשבת הקרובה, אז תוכלו לראות איך הבוט הזה עובד בחריצות ומתקן את כל הערכים שהשתנו בחודש החולף, חדשים וגם קיימים, וגם הבוטים האחרים מופעלים באופן תקופתי ולא מדי, לא בתדירות של מדי שעה או מדי יום, אלא בתדירות מדי קצת פחות נמוכה, אבל תדירות מספיק טובה. אוקיי, נמשיך עוד קצת. כן, עד עכשיו תיארתי בוטים מקומיים של ויקיפדיה העברית, אבל יש גם בוטים גלובליים, כאלה שפועלים על כל השפות ומטפלים בתחזוקה לא רק של שפה אחת, אלא של כל השפות כולם. כן, כבר סיפרתי לכם לפני רגע על הקישורים השפורים, שזה מכה כלל אינטרנטית. אז אחד הפתרונות זה הפתרון שהצגתי קודם, אבל יש פתרון נוסף, זה בוט שמנסה לתקן קישורים שפורים באמצעות החלפה שלהם לארכיון האינטרנט. ארכיון האינטרנט זה מיזם מאוד מעניין, שמנסה לשמר את האינטרנט, ולא רק באופן חד פעמי, אלא באופן תקופתי. זאת אומרת, הוא דוגם את האינטרנט ושומר עותק של כל דף, כפי שהוא היה בהדגימה. כך שכשדפים נעלמים, עדיין אפשר למצוא אותם בארכיון האינטרנט, בגרסה הישנה שלהם, שהייתה פעילה. והבוט מנסה לעשות את זה באופן אוטומטי, זה בוט מאוד חשוב, כי הכישורים, זה אחת הבעיות הגדולות של תחזוקת אתר אינטרנט, לא רק ויקיפדיה, שאנשים לא מקפידים על שמירת הכישורים. וכישורים נשברים לעתים מאוד קרובות. אני מאוד כועס כשאני נתקל בתופעה הזו. אחד הגופים שהכי מעצבנים אותי בעניין הזה, זה ממשלת ישראל, שכישורים לאתרים שלה נשברים השכם והערב. אני מקווה שזה ייפסק מתישהו, או ש... מערכות שמשרתות את משרדי הממשלה יתייצבו, אבל נכון לעכשיו אני די עצבני בקטע. אוקיי, רון לא אוהב את כנראה את הרעש ולא את המילים. והאמת היא שאני אגיד את זה עוד שתי דקות ונעבור לאסף, כי אני רואה שאם כולם צריכים לשמור או לשמור, יש גם בוטים ליצירה של ערכים ולעדכון של ערכים, כמו בוט היישובים,
שלוקח מידע סטטיסטי על יישובים בישראל ומעדכן את ערכי ה... וניתן לאסף את החלק שלו. אסף, זה אצלך. אוקיי, תודה רבה. אני אנסה לעשות שיתוף מסך. בואו נראה שזה עובד רק. אוקיי. לא, אני צריך... אוקיי, בסדר. שומעים אותי? הכל בסדר? כן. אוקיי. אז באמת, דוד הראה לנו כל מיני דוגמאות. מה שבעיניי מפריד בין בוטים לדברים שהם לא בוטים, בעצם יש הרבה תוכנות שעובדות באופן אוטומטי ועושות פעולות של בני אדם, אבל מה שמיוחד בבוט בעיניי זה שהוא פועל בנכסים, הוא פועל באינטרנט והוא למעשה, רגע, אוקיי, אז הוא מבצע פעולות אוטומטיות דרך האינטרנט, ובדרך כלל אנחנו משתמשים בתוכנות שמגיבות אל פעולות שלנו, או מבצעות פעולות פנימיות. מה שמיוחד זה שבוט מבצע פעולות בנכסים מקוונים שאינם בבעלות מפעיליו. אז איך זה עובד בוויקיפדיה למשל? אז אני... לא הבעלים של ויקיפדיה, אבל אני יכול לכתוב קוד שירוץ בויקיפדיה ויבצע פעולות, למרות שאני לא הבעלים. אז נשאלת השאלה, למה לעשות כזה דבר? למה להשקיע זמן ומאמץ בנכסים שהם לא שלי? למה שחברה, זה לא רק מתנדבים עושים את זה, גם בחברות משקיעים בפיתוח של תוכנות שבעצם עושות פעולות בנכסים חיצוניים. למה לעשות כזה דבר? אז דבר ראשון, המידע, אחד הבוטים הכי ידועים זה זחלן רשת שאוסף מידע מאתרים, ולמשל גוגל מסתמכים על כזה בוט כדי להציג מידע מאתרים שלא שלהם. דבר נוסף שקיים כיום זה יצירת אשליה של פופולריות. בעצם עושים, שולחים כל מיני מחשבים לעשות כאילו הם צופים ביוטיוב או צופים בכל מיני אתרים, כדי בעצם שיהיה כמות צפיות גבוהה ויגרום לפופולריות, להכנסות וכל מיני דברים מהסוג הזה. ויש פעולות, כלומר פעולות שעושות שינוי, כלומר הפעולות שציינתי מקודם הן יותר פסיביות, פשוט ניגשים למידע שזמין. יש פעולות שהן שינויים, שכל עוד זה מספק ערך לאדם, אז תוכנה יכולה לעשות את זה מהר יותר ומדויק יותר. אוקיי. אז אם זה כל כך נהדר ואפשר כל דבר שמספק ערך לעשות דרך בוט, אז למה לא לעבוד רק עם בוטים? אז דבר ראשון, רוב השימושים האישיים, יותר נוח לבן אדם לקבל את החוויה שהאתר הגדיר, לעבור לפי ה... ממשק שנועד לבני אדם, והוא מקבל את החוויה האופטימלית בלי שימוש בבוטים. סיבה נוספת לא שבוטים לא עושים הכל באינטרנט, שיש הרבה חסימות שמונעות פעילות של בוטים. אחד הדברים האלה זה הריבוע הקטן הזה שכולנו מכירים, שבעצם בודק האם הפעילות של המשתמש בדפדפן היא נראית פעילות אנושית או פעילות אוטומטית, וברגע שגוגל מזהים שהפעילות נראית כמו מכונה, אז זה חוסם את ההמשך של התהליך. והדבר
הכי גדול בעיניי זה ש... פיתוח של בוט דורש הגדרה של משימה, שחוזרת על עצמה פעמים רבות, ואחרי שהגדרנו צריך שמישהו ישנס מותניים ויפשיל שרבולים ויכתוב קוד שתואם את המשימה, ובאמת מבצע את כל הדרישות של המשימה בלי לגרום נזקים, זה תהליך שהוא לא פשוט. אוקיי, עכשיו קצת ברמה הטכנית, איך זה עובד, אז יכול, זה יכול לעבוד בכל מיני רמות. הרמה הכי אגרסיבית אפשר לומר, או הכי חזקה, זה שימוש בכלים שהאתר מספק מיוזמתו, על מנת לאפשר לתוכנות חיצוניות לבצע פעולות. זה נקרא API, Application Programming Interface, זה בעצם... ממשק, כמו שבעל האתר בנה עיצוב יפה וכפתורים בשביל האדם, אז הוא בנה גם משהו מאחורי הקלעים שמגיב לפקודות. ובעצם מאפשר לכל משתמש שיש לו את ההרשאות הנחוצות לבצע קריאות API, זה פקודות שהוא שולח בעצם ל... לאתר החיצוני, ו... וככה הם מתקשרים ביניהם. אז סתם דוגמה לדבר כזה, פייפל נגיד, כל בקשה של רכישה היא בעצם פקודה שאתר כלשהו שהטמיע את פייפל שולח לפייפל דרך ה-API שלהם. אז זה הדבר הבסיסי וזה דרך המלך לעשות בוט. יש דרך שהיא קצת יותר טריקית, שזה פקודות אינטרנט שמתחבות מאחורי הדפדפן, מאחורי הפעולות של המשתמש. בעצם כשאני לוחץ על כפתור בדפדפן שלי, נשלחת פקודה דרך האינטרנט. את אותה פקודה, אם אני יודע את כל הפרמטרים ש... שהפקודה מכילה, אני יכול לשלוח אותה ישירות לשרת. זה בעצם פקודות HTTP, יש שתי פקודות מרכזיות, יש GET ויש POST. עכשיו, את פקודת GET אתם בוודאי מכירים, כי כל פעם שאתם מכניסים כתובת לדפדפן, אתם למעשה מבצעים פקודת GET. ואם יש לכם כל מיני סימני שאלה וסימני אמפרסנד, בסוף הכתובת של האתר, זה בעצם הפרמטרים של הפקודה. אז כמו שאתם שולחים את זה דרך, דרך שורת הכתובת בדפדפן, גם תוכנה, כל תוכנה מודרנית, כל שפת תכנות יודעת לשלוח את הפקודות האלה ישירות לשרת. יש משהו עוד יותר חמקמק או מתוחכם או לא מקובל, זה לבצע פעולות על גבי הדפדפן. כלומר, אם השרת חוסם את השליחה של הפקודות באופן בלתי אמצעי, אז יש תוכנות שפותחות דפדפן ומבצעות את הלחיצות של המשתמש. זה, יש תוכנה למשל שנקראת אוטו-קליקר, שאני יכול להקליט, זה משהו די אינטואיטיבי, כל אחד פה יכול לשחק עם זה בעצמו, עושים הקלטה של הפעולות, ואז התוכנה מריצה את הפעולות בדפדפן או במחשב, וחוזרת אליהם בדיוק באותו אופן, ויש משהו שהוא עוד יותר בעייתי, זה התחזות למשתמשים והשתלטות על מכשירים, שזה כבר בתחום הסייבר, ולמשל אם היה בוט לא מזמן שפרסם בכל מיני חשבונות טוויטר מפורסמים הודעה שהוא רוצה לתרום כסף וצריך שיעבירו לו כסף בביטקוין, אז זה סוג של בוט שהוא לגמרי פסול ולמעשה עושה שימוש באמצעים לא כשרים. אוקיי, אז זה בעצם הכלים הטכניים.
בוויקיפדיה אנחנו הולכים בדרך המלך, יש לנו API. וה-API הזה הוא יחסית גמיש ונוח, הוא מאפשר הרבה דברים, זה נקרא בקיצור CRUD, שזה Create, Read, Delete, Update and Delete. זה כל הפעולות שבעצם אנחנו מבצעים מול מאגר נתונים, אז את כולם ויקיפדיה מאפשרת לנו לעשות גם בממשק התוכנתי, מעבר לממשק הוויזואלי שאנחנו מקבלים באתר. אז זה מאפשר לנו יצירת ערכים, קריאת ערכים, שליפת ערכים לפי קריטריונים, אפשר לעשות חיפושים, חיתוכים, יש זמינות של כלל המידע, כלומר, שאלו פה מקודם למה בוטים לא רצים באופן מיידי. אז אחת הסיבות זה העניין של, זה נקרא dumps. בעצם, פעם בחודש ויקיפדיה אוספת את כל הערכים ומשחררת גרסה של אותו זמן בקובץ אחד, ואז זה מאוד נוח לבוטים לסרוק את הקובץ האחד שמכיל את כל התוכן של ויקיפדיה, במקום לעבור ערך ולבדוק אותו. לכן הרבה מאוד בוטים עובדים על בסיס חודשי או דו חודשי, ולמעשה הדאמפס האלה משוחררים פעמיים בחודש. אז זה זמינות של כלל המידע, אז מאוד נוח לאבד את המידע, יש לי אותו בקובץ אחד, בוויקיפדיה העברית מדובר על חצי ג'יגה, שכל אחד יכול להוריד למחשב שלו, בוויקיפדיה האנגלית מדובר על 15 ג'יגה, או 16, זה ייקח קצת יותר זמן להוריד את זה, אבל זה משהו שעשיתי הרבה פעמים, והכל בסדר. לעומת זאת, לעבור ערך ערך, על 6 מיליון ערכים, זה קצת יותר מסובך. ומחיקה דורש הרשאות מפעיל לבוט, יש בוטים בודדים שגם מוחקים דפים, בדרך כלל מדובר על דפי שיחה, נגיד דפי שיחה של משתמשים אנונימיים, שאחרי זמן מסוים הם כבר לא רלוונטיים. ועדכון, נצטרף אלינו עוד משהו. אוקיי, למה ויקיפדיה מאפשרת את כל הדברים האלה? אז דבר ראשון, היא רוצה לתת חופש פעולה נרחב למתנדבים, וחלק מהמתנדבים יש להם את הכישורים הטכניים ואת הרצון לבצע פעולות באופן אוטומטי, ולכן ויקיפדיה פיתחה וממשיכה לפתח את הפונקציות של הבוטים. יש פה שאלה. אם הכל בקובץ אחד, איך אחרי התיקונים מחזירים לערכים נפרדים? אוקיי. לא, משהו לא בסדר. מישהו... יש בעיה? אני שומע פה לחשושים, אבל אני לא הבנתי אם יש בעיה או אין. אסף, אני שומע אותך מצוין. תודה. לא יודע איך אחרים. אוקיי, תודה. אז אני רק אענה על השאלות. אם הכל בקובץ אחד, איך אחרי התיקונים מחזירים לערכים נפרדים? אוקיי, אז בדרך כלל הקובץ הזה רק מאפשר לנו לבצע את הסריקה, ואת השינויים עצמם אנחנו עושים בערכים עצמם. כלומר, אם בסריקה על הקובץ הגדול זיהיתי שבערך משה יש שגיאת כתיב או סדר לא נכון של פסקאות, אז הבוט יכול אחרי זה ללכת לאותו ערך עדכני ולבדוק אם בו הבעיה עדיין נמצאת ולתקן. האם בוויקיפדיות אחרות יש בוטים שמתרגמים ערכים, למשל למקומות אישים, לתבניות קבועות ובכך יוצרים קצרמרים? אכן זה אפשרי ואכן זה קורה בשוודית וסבואנו או כל מיני שפות אזוטריות שבהם יש מעט מתנדבים והחליטו כן לבצע תרגום באופן אוטומטי. אוקיי. אוקיי, בוא נמשיך במצגת. זה נועד
לאפשר חופש פעולה נרחב למתנדבים. הפעילות הרבה סביב ויקיפדיה יוצרת צורך בתחזוקה רבה. כלומר, מעבר למה שדוד אמר, שיש רבע מיליון ערכים וצריך לתחזק אותם, יש פי כמה וכמה שינויים שקורים בוויקיפדיה. אז בעצם כל עריכה שקורית בוויקיפדיה, אם אפשר לעשות בדיקה אוטומטית לכל העריכות האלה, זה נהדר. אם נמנה בן אדם שיבדוק את כל העריכות, הוא לא יספיק. לכן יש פה הפעילות, העריכות הרבות, הן דורשות את התחזוקה. כי כל עריכה יכולה להיות מזיקה. אוקיי, מה צוואר הבקבוק? למה לא עושים יותר מזה? אז למה זה לא מחליף את כל העבודה הידנית? העבודה הידנית בוויקיפדיה במהותה היא יש העברת מידע. יש פה, אנחנו לא עושים מחקר מקורי, אנחנו, מה שנאמר על אליעזר עבד אברהם, דולה ומשקה. אנחנו לוקחים ממקור אחד ומאבדים את זה ומגישים את זה בוויקיפדיה. ולכן באופן מהותי העבודה היא עיבוד שפה טבעית, שהכלים האוטומטיים עדיין לא מצליחים לעשות בצורה מספיק טובה, וכמו הדוגמה שדני ציין, תרגום של ערכים, זה גם משהו שהכלים האוטומטיים עדיין לא ברמה מספיק גבוהה כדי שנקבל אותם כמות שהם. מלאכת התרגום נעזרת משמעותית בכלים אוטומטיים, ובכללם כלי התרגום, מי שלא מכיר, זה זמן טוב להכיר. בעצם זה כלי שמאפשר להתחיל על בסיס ערך קיים, נגיד בוויקיפדיה האנגלית, לבצע את התרגום, הוא מכניס את הכישורים, הוא מכניס את הקטגוריות, הוא נותן טקסט ראשוני מגוגל טרנסלייט או ממילונים נוספים, וזה מאוד נוח, אני נעזרתי בזה כמה פעמים. אבל באופן אוטומטי זה בעייתי, בגלל שברגע שאנחנו מתרגמים את כל הערך בגוגל תרגום או כלי כזה, אז נכנסות הרבה מאוד שגיאות כתוצאה מדו משמעות או טעויות של של התוכנה. מה צוואר הבקבוק? על עורכי ויקיפדיה, לזהות הזדמנויות לפעולות שאינן דורשות שיקול דעת אנושי, כמו שאמרנו, תרגום דורש הרבה שיקול דעת, להגיע להסכמה על הפעולות, ולכתוב את התוכנה שתבצע את אותן פעולות. עכשיו, כיוון שלא כולנו יודעים לכתוב תוכנה, וגם מי שיודע זה לוקח הרבה זמן, אז יש כל מיני כלים שמאפשרים בעצם להגדיר פעולות באופן שהוא בלי קוד. כלומר, נגיד, אם אני רוצה לבצע החלפה מסוימת של מילה א' במילה ב', אז אני יכול להציע אותה באולם הדיונים של בוט ההחלפות, ואז זה ייכנס לבוט הכללי של ויקיפדיה. איפה ההזדמנויות? בנוסף ל... תיקונים ושינויים של טקסט קיים, אפשר להוסיף תוכן על בסיס יבוא. אז אחד מהדוגמאות זה יבוא מידע מוויקי נתונים. אני אזכיר, אציין לשבח את בורה בורה, שהעורך שעובד הרבה על התבניות ומקדם הרבה את היבוא של מידע מוויקי נתונים לתבניות בוויקיפדיה. היו לו כל מיני ויכוחים והסתכסכויות סביב העניין הזה, אבל כמו שאמרנו, צריך הסכמה מצד האורחים האנושיים בשביל לבצע פעולה אוטומטית. ועכשיו אני אזכיר את המיזם החדש של הקרן. המיזם הקודם של קרן ויקימדיה הוא ויקי נתונים, שנולד ב-2012. מאז לא הוכרז על שום מיזם חדש. זה כמעט 8 שנים. אז ביולי האחרון, כאילו החודש, הוכרז המיזם
חדש הבא, שבעצם ייבא מידע מוויקי נתונים לתבניות מידע בוויקיפדיה. יש על זה, אוקיי, ויש מאגרי מידע חיצוניים, כמו הבורסה, ספר עובדות של ה-CIA, מילון לטיני, יש את המילון H-Spell שהזכרנו מקודם, שהוא עוזר לבוט של שתי שקל, לתקן, לזהות האם מילה היא זכר או נקבה, אז את כל המאגרים האלה אפשר לייבא לויקי נתונים או לויקיפדיה, תלוי בהקשר. יש את ספר החוקים שדוד שי הזכיר מקודם, שגם הוא בנחלת הכלל, ולכן אנחנו מייבאים אותו באופן אוטומטי. טקסטים בדרך כלל הם מוגנים בזכויות יוצרים, אך מידע לא. ולכן כשיש לנו מאגר מידע שהוא לא טקסטואלי, אנחנו יכולים לייבא אותו. יש פה עוד שאלות. מישהו אומר שאיבדנו אותך. טוב, אני מקווה שבהמשך יהיה יותר ברור. האם צריך הרשאה מיוחדת להפעלת בוט? אז ברמה העקרונית לא, אבל בפועל, אוקיי. אז עכשיו שומעים אותי? אוקיי. אז למעשה, כל אחד יכול לבצע פעולות דרך המשתמש שלו באמצעות קוד. זה לא משהו שחסום ברמה של התוכנה, אבל אם לא קיבלת אישור לבוט שלך, ואתה מבצע עריכות אוטומטיות בכמויות בלי שום אישור ובלי שום דיון, אז הסיכויים שיחסמו אותך גבוהים. אוקיי, בוא נמשיך הלאה. יבוא תמונות, אם יצא לכם לשוטט בקומונס, אז הרבה מאוד תמונות שמה יובאו מאתרים אחרים, כמו פליקר. יש לנו גם את הסיפור של עמותת ויקיפדיה. האם קיים בוט שמחליף כיוון טבלאות בשפה זרה? כיוון משמאל לימין, אני לא מכיר ספציפית לכיוון, אבל בהחלט אפשר להחליף כיוונים באמצעות בוטים. יבוא תמונות, אז אמרנו, יש את הבוט שמביא תמונות מפליקר לקומנס, ויש את הבוט של העמותה שיבא תמונות מאתרים של ארכיונים בישראל, ופרסם אותם קומונס. אוקיי. פה אני מביא את הערך בשלמותו על המיזם החדש של קרן ויקימדיה. אז באמת, כמו שאמרנו, זה נוסד ביולי, ונקווה שזה יצליח. זה בעצם מבוסס על מידע מובנה מויקי נתונים. ואמור לספק איזשהו ויקיפדיה בכל השפות, כי בעצם ברגע שמתבססים על המידע, לא צריך לתרגם לכל שפה ושפה כל משפט, אלא צריך לתרגם רק את הרכיבים של המשפט. נגיד, אם אני אומר, ליאונרדו דה וינצ'י נפטר בשנת זה וזה, אז אני צריך רק לתרגם את ליאונרדו דה וינצ'י לכל שפה, ואת נפטר לכל שפה, ואת השנה. אני לא צריך וברגע שתרגמתי את הרכיבים האלה, אז אני יכול שבכל הערכים על האישים השונים, יופיע משפט של תאריך לידה ותאריך פטירה באותה שפה. כי בעצם הרכיבים של המידע תורגמו. אוקיי, בואו נחזור להחלפות טקסטואליות, שזה מה שאני עשיתי במיזם תיקון תקלדה בקליק. אז בעצם יש לנו כמה רמות של החלפות. יש את הרמה שבה כולם מסכימים שצריך לבצע את ההחלפה, ולכן אנחנו עושים החלפה אוטומטית עם בוט ההחלפות,
לא שואלים שאלות, פשוט כל פעם שכתוב פיזיקה, משנים לפיזיקה, ואם יש יוצא דופן, אז מסמנים אותם באופן ידני. אז זה למשל תיקון שגיאות כתיב ודאיות, האחדת כתיב, אחידות בסדר פרקים, החלפת קישורים, שפה אין ספק, העריכה היא ודאית, ולכן אפשר לתת לבוט לבצע את הפעולות באופן אוטונומי. אחידות, פורמט הפניות, זה עוד בוט שראיתי. אוקיי. ועוד הזדמנויות, ניטור ותחזוקה, אז יש בוט לשחזור השחתות, אני הראיתי מקודם, ודוד המליץ שאני אראה את זה לכולם, אז יש פה את הבחור הזה, בלו-אד, שיש לו 123,000 עריכות, שרובם בדרך המיזם של תיקון תקלדות בקליק, והוא הביא פה רגע מועדף עליו, שבו משתמש אנונימי ביצע עריכה של השחתה, ובאותה דקה בוט קלובוט ביצע שחזור של ההשחתה. אז בעצם אנחנו רואים שיש פוטנציאל להתמודד עם בעיית ההשחתות על ידי בוטים. האתגר פה הוא באמת להבין איך מגדירים בצורה שלא חוסמת עריכות טובות. בעצם ההפרדה בין טוב ורע היא האתגר הגדול פה. יש בוטים בוויקיפדיה האנגלית לרחוב דיונים ישנים, זה כמה וכמה בוטים, אני הסתכלתי על רשימת הבוטים שלהם, יש להם נראה לי יותר מ-1,000 בוטים, אבל רובם לא כל כך פעילים. אז זה לא שוויקיפדיה העברית היא ננטשה בהקשר הזה, פשוט הרבה מאוד יצרו שם בוטים זמניים או שוליים או נקודתיים, והצטברו שם הרבה מאוד בוטים לא פעילים, ויש שם רק כמה עשרות בוטים פעילים ברמה חודשית או יומיומית. אחד, עוד סוג בוט שיש שם זה מנויים בדפי שיחה, יש את זה גם בוויקיפדיה העברית, אם בן אדם רוצה לקבל עדכון שבועי על על פרויקט מסוים, על הערכים מומלצים לכתיבה, אז הוא יכול להיות מנוי ולקבל את ה... אוקיי. יש פה... טוב, בוא נמשיך, נסיים ונעבור לשאלות. אז אני רוצה להעלות את הנושא של שגיאות כתיב, שהעסיקו אותי הרבה בשנה האחרונה, אז כמו שאנחנו רואים, שגיאות כתיב יש בכל מקום, גם במטוס, זו תמונה שפורסמה בחשבון טוויטר של החברה. גם להם יש שגיאות כתיב, זה קורה בכל מקום, לכולם. כל מילה מוקלדת, או אפילו אם צבעו אותה על מטוס, היא עשויה להיות מוקלדת שגוי. לא כל מילה שגויה ניתן לזהות באופן חד משמעי. אז הרמה הבסיסית זה באמת ודאות של 99% שהתיקון נצרח, אם כתוב אנציקלופדיה עם יוד, זה כנראה צריך להיות אנציקלופדיה. גם לזה יכול להיות יוצאי דופן, כמו מיזם אנציקלופדיה הפרודי, שעושה ערכים שהם בדיחות, אז הוא עם יוד, אבל יש שם נון סופית, אז לכן ההחלפה היא בסדר. ניתן לבצע החלפה גורפת על ידי בוט, עד כה נאספו 1,100 החלפות מסוג זה. ויש את כפתור הבדיקה, שגם דוד הזכיר אותו, אז זה למקרים שאין חלופה ברורה, יכול להיות כמה הצעות, או יכול להיות שיש צורה תקינה, נגיד המילה בניינים עם יוד אחת, אם הכוונה לריבוי של בניין, יש לכתוב בניינים, אבל מה? יש מדינה שקוראים לה בנין, אז אם מדובר בכדורגלנים בנינים, שם לא צריך להוסיף יוד. עוד דוגמה של המלצה
סגנונית, שאם כתוב אקס של, זה מציע להחליף לבן הזוג או בת הזוג. זה משהו שתוכנה לא יכולה לזהות באופן אוטומטי, אם זה בת או בן הזוג. אז אני בהתחלה חשבתי שכל המילים המאושרות דומות זו לזו, אך המילים הפסולות, פסולות הן כל אחת על פי דרכה. זה המשפט הפותח של אנה קרנינה, למי שמכיר, הוא דיבר על משפחות, אני מדבר על מילים. אז חשבתי שכל מילה יש בה את השגיאה שלה, ואין דרך להתמודד עם זה. ואחרי הרבה מאוד שגיאות שתיקנתי, זיהיתי תבניות. אוקיי. זיהיתי תבניות. תקלדות רבות נולדו באותה דרך. מילים נפוצות עם שינוי קל, שיקול, החלפה, לא, סיכול, החלפה, השמטה או הכפלה של אות. אז בואו נראה את הדוגמאות. אם אני מדבר על המילה מילה, אז הסיכול אותיות זה מיליה, שיכול להיות תקין בהקשרים מסוימים. מילה, מלה או מילה. אז יכול להיות שלחלק מהמילים האלה יש משמעות אמיתית, ולכן אי אפשר להחליף חזרה למילה מילה, אלא צריך לבדוק מול המילון האם המילים האלה לא קיימות. אז כתבתי תוכנית מחשב קצרה שמבצעת את כל השינויים האפשריים לכל מילה שכיחה. ותוכנית נפרדת רצה על עותק של ויקיפדיה, הזכרנו מקודם את הדאמפס של ויקיפדיה, אז הורדתי למחשב שלי את עותק של ויקיפדיה, ובדקתי כל מילה ומילה, האם היא נמצאת ברשימה של המילים החשודות. ואת הרשימה העליתי לויקיפדיה. תוכנית שלישית מוסיפה לכל פריט ברשימה כפתורים לביצוע תיקון או עשרה, וככה זה נראה בפועל, ראיתם גם במצגת של דוד. אז יש פה, לקחתי את המילה סיואן, הכפלתי בת היוד, בעצם זה ההחלפה שביצעתי באופן אוטומטי, ואז אני מציע להחזיר את זה למילה המקורית. המילה הזאת היא אינה שכיחה, לא נמצאה בכלל במאגרים של המילונים שמצאתי, והמילה הזאת היא שכיחה. אוקיי, בוא נמשיך. עוד כלי בשביל לבצע תיקונים של שגיאות כתיב, אז זה AutoWiki Browser, הוא מאפשר לבצע חיפוש והחלפה. אם אני לא יודע מראש, אני קראתי ערך וזיהיתי בו שגיאה, ואז אני אומר לעצמי, אולי השגיאה הזאת היא נמצאת בעוד ערכים, בוא נתקן אותה בכולם. אז במקום, אם זיהיתי שהיא נמצאת ב-100 ערכים, אני לא אפתח ערך ואתקן אחד אחד. ובשביל זה נועד הכלי AutoWiki Browser, הוא בעצם מאפשר לי לבצע חיפוש של המחרוזת, או תבנית של רצפי אותיות, ולבצע את כל לבצע החלפה של המחרוזת במחרוזת הרצויה. מה היתרון של תבנית? נגיד אני יכול לקחת רק התחלה של מילה, נגיד אנציקלופדיה, אז אני יכול רק את האנציק, ולראות את כל האנציק ולהחליף את כולם, כי יכול להיות שיש אנציקלופדיות שמופיע עם יוד בהתחלה, וגם אותו צריך לתקן. כך ניתן לבצע עשרות עריכות בדקה, למשתמשים בלי הרשאת בוט, ניתן לבחור באפשרות שהחלפות יבוצעו אוטומטית. אוקיי, טוב, עד כאן המצגת, נכון. אוקיי. אולי נעבור לשאלות. היו קצת שאלות מהקהל במהלך השיחה. אז היה פה הצעה, אוקיי. דוד? לא, אני אתן לך להמשיך. אלא אם אתה צריך את המצגת שלך. לא, אני רציתי לעבור לשאלות, כן, אז בסדר. אנשים פה כבר העלו רעיון איך לחמוק מהדו משמעות של אקס, שאפשר לכתוב בראשי תיבות.
זה פתרון קצת בעייתי, הייתי אומר, כי משום מה כשאני רואה את ראשי התיבות האלה, אני חושב על משמעות אחרת מאשר בן זוג או בת זוג, ואני לא אגיד את זה בפורום הנוכחי. אז עד שמגיעות שאלות בצ'אט, אני אנסה בכל זאת להציג משהו מהמצגת שלי. אם לא שומעים, תגידו ואני אשתתק. אני שומע אותך. לגבי ההמשך. אז ישנה השאלה שגם אסף העלה, האם אפשר לסמוך על בוט? כמובן, התשובה כאן זה האם אפשר לסמוך על אדם, כי מאחורי כל בוט יש אדם, או כמה וכמה בני אדם, שמשגיחים על הפעולה שלו. אז כאן, כדי לא לדבר בגנות ויקיפדיה, הבאתי דוגמה לבוט אחר. בוט של הבנק הבינלאומי, שאפשר לראות, הוא מנסה להחליף פקיד בנק אנושי באמצעות בוט שמציג את עצמו, אני הנציגה הדיגיטלית של הבינלאומי, ואז מי שדיברה עם הבוט הזה אמרה לו שלום לך, כן, ניסתה להיות מנומסת, ואז התשובה של הבוט, הוא הבין את שלום לך כשאלה. מצאתי כמה תשובות אפשריות לשאלתך. האם רצית לקבל מידע על שלום? באמת, זה המקום הכי מתאים לחפש בו מידע על שלום, זה הבנק. איך קוראים לך? יופי. והדבר האחרון, הבוט מציע, ספרי לי בדיחה, שזה הדבר האחרון שאני מצפה לקבל מאיש בנק אנושי, שיתחיל להתבדח איתי, אני דווקא רוצה הלוואה, לא בדיחה. אבל יכול להיות שהבקשה שלי מצחיקה את הבנק, לכן היא אומרת ספרי לי בדיחה. אז זה בוט שהייתי אומר מאוד מאוד לא מעולף, בוט שממש מתפרע. זה קורה לפעמים לבוטים, כי צריך לאלף אותם. צריך בדיקה קודם כל של המתכנת שיוצר את הבוט, שהוא בודק את עצמו, אבל גם אנחנו הלא מתכנתים נותנים הנחיות לבוט, למשל בוט ההחלפות שלנו, שאנחנו אומרים לו מה להחליף, ולפעמים אנחנו לא רואים את כל האפשרויות. למשל, הייתה הצעה לבוט ההחלפות להחליף כל מקום שכתוב עין גרשיים פי בעל פי, שזה רעיון מאוד יפה, עד שגילינו שגם יש התייחסות להרבה פסקי דין, שבהם עין פי זה בעצם ערעור פלילי. אז מצב כזה, כמובן, הבוט לפעמים מתקן ולפעמים מקלקל. חשוב מאוד לאלף את הבוט שיתנהג נכון ולא יתפרע. והשאלה, נדמה לי שאפילו עלתה כאן, האם בוט יכול לכתוב ערכים? בפועל, יש בוט שעושה את זה, הוא יצר ערכים מאוד קצרים בוויקיפדיה השוודית ובעוד שתי שפות שמדוברות בפיליפינים. במה זכו השפות האלה שהבוט טיפל בהן? ובכן, זה השפות שחברתו של יוצר הבוט מדברת בהן, גם זה חלק מהשיקולים בוויקיפדיה. לשמור על קשרים טובים עם חברים ומשפחה. כמובן שהבוט הזה מאוד מוגבל, הוא עוסק רק בערכים שיש להם מבנה מאוד מאוד ברור ונוקשה, ונותן מידע מאוד מאוד בסיסי בעניין הזה. יכול להיות שבעתיד הבוטים ישתכללו, כמו שאנחנו רואים באופן כללי שהיכולת של מחשבים להבין שפה טבעית, מתפתחת עם הזמן, הם בערך כבר ברמה של תינוק בן שנה וחצי, אבל כל העתיד עוד לפנינו. והנה כאן דוגמה לבוט שכתבו שני דוקטורנטים ב-MIT, כך שהם אנשים מאוד רציניים, שאמור לקרוא טקסטים בוויקיפדיה, ולעדכן אותם, וכאן הם נותנים דוגמה לעדכון שהם עשו. אז כן, גם כאן סביר שעוד יהיו התפתחויות מאוד מעניינות. ואני מוכרח להגיד מילה אחת
על הבוטים המצנזרים. זה בוטים שפועלים מחוץ לויקיפדיה, ואנחנו מכירים אותם בשם מסנן אינטרנט, שזה בעצם בוט או תוכנה שנועדה להגן על הגולש ממפגש עם תכנים לא ראויים. כמובן בוטים כאלה מאוד פופולריים במגזר החרדי, שמסנן להם מהאינטרנט מילים לא ראויות, או תכנים לא ראויים. וכאן אפשר לראות דוגמה מה עשה הבוט הזה. כשהגולש שמשתמש במסנן הזה הגיע לערך שמופיע בו המילה עירום, שדרך אגב אני לא יודע למה מצנזרים אותה, כי כבר בספר בראשית אנחנו פוגשים אותה בסיפור אדם וחווה, אבל הנה, צנזרו אותה, ומה שהמשתמש ראה זה את אותו משפט, אבל בלי המילה עירום. איך הוא הבין את המשפט הזה? אין לי מושג, אבל לפחות את המילה הזאת שאסור לקרוא אותה, הוא לא ראה. אבל החיים לא פשוטים עד כדי כך. הנה עוד דוגמה, ערך שעוסק במשפחת אנסטחר, ומציג כמה מפני המשפחה, ותשימו לב שבכל אחד מהאזכורים של אנסטחר, הבוט הוריד את האותיות א' נון סמך, כי הם הזכירו לו אונס. אז כמובן, שוב, לא רוצים לעסוק במיניות, אבל במה חטאה משפחת אנסטחר, שכך הבוט מסרס את השם של בני המשפחה. ובהמשך אתם יכולים לראות משהו עוד יותר מפתיע, כשהוא פגש את המילה באוניברסיטה, הוא הוריד ממנה את הקידומת באוני. למה? לא יודע. נפש בוט מייבין. אבל הוא לא אוהב גם את ההתחלה הזאת באוני. אז שוב, זה בוט שלטעמי זקוק לאילוף הרבה יותר יסודי, קודם שהוא מגיע אל הציבור. זהו, אני השלמתי את מה שיש לי להגיד, אני מקווה שהפעם זה היה באיכות קול סבירה. כן, בהחלט תודה לאסף, אני מאוד מאוד נהניתי לשמוע את ההרצאה שלו. עכשיו, מה קורה אם מגלים שבוט עשה טעויות? זה בהחלט יכול להיות. אני אגיד שלרבים מהבוטים יש כפתור אדום שמאפשר לעצור אותה. זאת אומרת, אם אתם רואים את הבוט טועה בזמן ממש שהוא עובד, אפשר לגשת לדף של הבוט, ללחוץ על הכפתור האדום, וזה אמור לעצור את הבוט המתפרע. אם גיליתם את זה כבר בדיעבד, אחרי שהבוט כבר קילה את מלאכתו, אז דברים כאלה קורים, אפשר לפנות למפעיל הבוט, ולהגיד לו, תראה מה הבוט שלך עשה, ואז הוא מפעיל אנטי-בוט. זאת אומרת, פעולה שמשחזרת את הנזק שהבוט שלו גרם. אנטי מחיקון. כן, משהו מהסוג הזה. אוקיי, אם אין עוד שאלות, אני חושב שכבר החזקנו אתכם יותר משעה, אז זה זמן להיפרד. אני רק רוצה לענות על שאלה נוספת. מישהו שאל במה הבוטים עוזרים לי כעורך מהשורה. אני לא יודע איך הם בדיוק עוזרים לך, אבל אתה יכול לעזור להם. הרבה מאוד בוטים צריכים סיוע אנושי בשביל להתקדם ולהתפתח. אסף. תודה, אסף. בכיף, בשמחה. תודה רבה. אוקיי. תודה רבה. אסף, דוד, שניכם, תודה רבה, מאוד מעניין. תודה, שיהיה ערב טוב לכולם. תודה רבה לכם. ערב טוב. דני, ערב טוב.
ערב טוב. תודה, ערב טוב. טוב, תודה רבה, דוד, אסף. להתראות. להתראות.